אחת הפרשיות המרתקות ביותר בתורה זה הפרשה שלנו, פרשת הברכות שבירך יצחק אבינו את יעקב ועשיו, שבעצם הברכות האלה יש להם השפעה עד עצם היום הזה. יצחק אבינו מרגיש שקיצו קרב, מיד כותב את התורה, ויקרא לעשיו בנו הגדול, אומר לו יצחק אבינו, הנה נא זקנתי, לא ידעתי יום מותי, ועתה סנה כליך, תליך וקשתך, וצא השדה וצוד עלי ציד, הרי זה תעשה לי מטעמים כאשר אהבתי, בעבור תברכך נפשי בטרם אמות. אני רוצה לברך אותך. שומעת את זה רבקה, לא שהיא שמעה ישירות שיצחק מדבר עם עשיו, איך היא שמעה? ברוח הקודש, ככה אומר תרגום יונתן בן עוזיאל על הפסוק, ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו בנו, איך כתוב שומעת? בלי וב, שמעת, איך היא שמעה? שמעה את זה ברוח הקודש. רבקה ראשי תיבות, היא בעלת רוח קודש, היא שמעה את זה דרך רוח קודש. אומרת רבקה, לא יקום ולא יהיה, עשיו יקבל את הברכות? ברכות כאלה נשגבות מיצחק אבינו, עשיו יזכה בהם? לא ולא. עשתה כל שביכולתה כדי שיצחק אבינו יברך את יעקב ולא יברך את עשיו. קורא ליעקב אבינו, לך נא אל הצאן, תביא לי משם שתי גדיי עיזים, אני אכין אותם מטעמים לאביך כאשר אהב, אתה תגיש לו אותם כדי שאתה תזכה בברכות. רבקה אמנו ידעה שהברכות של יצחק אבינו זה לא ברכות לאדם עצמו. הברכות של יצחק אבינו זה בעצם משפיע על מה? משפיע לדורי דורות. עוד דור ועוד דור, עד סוף כל הדורות. הנה תראו, את עשיו מה בירך יצחק אבינו? על חרבך תחיה. אנחנו ראינו עכשיו בחוש במלחמות האחרונות, מה פירוש המילים על חרבך תחיה. שמים לך רימונים, טילים, איפה שמים את כל הדברים האלה? בתוך החדרי ילדים, בתוך הבית, במטבחים, בגראג', כל מקום שאפשר מכניסים. אתה לא מפחד שיתפוצץ פתאום איזה רימון על המיטה של הילד שלך? אתה לא מפחד שיעוף איזה טיל בבית? הכל מלא, וכל המרבה הרי זה משובח, לא? איך כתוב? אין בית אשר אין שם מת, מת ראשי תיבות מחסני תחמושת. כל בית מלא מחסני תחמושת, למעלה, למטה, למה? זה החיות שלו, זה מחיה אותו. כמה שיש לו יותר נשק, הוא יותר חי. מי שנמצא ליד כפרים ערבים, אצלנו בפסגת זאב, מוקפת בכפרים. יש לוויה, יורים. יש חתונה גם כן מה? גם יורים. תעודת בגרות, גם יורים. כל דבר שיש, יאללה יריות. על חרבך תחיה. החרב מה עושה? מחיה אותם. אתה מרגיש שהחרב זה מחיה, מחיה. אתה רואה בכל העולם, אצל ארצות ערב, מצעדים של מה? של טילים, של נשק. זה החיות שלהם. אומרת רבקה, ברכות של יצחק אבינו זה לא ברכות לדור אחד. ברכות של יצחק אבינו זה ברכות לדורי דורות. לכן אומרת ליעקב אבינו, אתה תיכנס, אתה תרגיש לו את האוכל, אתה תתברך. גם שיעקב אבינו מנסה להתחמק ממנה, מה אומר ליעקב אבינו? אין עשיו אחי איש שעיר ואנוכי איש חלק, אולי ימושני אבי והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה. אומר ליעקב אבינו, אמא, כשעשיו נולד, הוא נולד שעיר, למה קראו לו בשם עשיו? עשוי, מוכן. אומר רשי שנגמר שערו כאדם גדול בשנים, ומי שרואה בתרגום יונתן בן עוזיאל הוא מוסיף שהיה לו גם שפם, זקן ושיניים, ככה כותב מפורש. רק לחשוב על זה זה מפחיד, לא? לא לראות את זה, לחשוב על דבר כזה זה מפחיד. אומר ליעקב אבינו, כשעשיו נולד הוא היה שעיר, היה עם שיניים, היה עם שפם, עם זקן, זה אז. עכשיו בן כמה הוא? בן 63. אז בזמן הברכות בן כמה? בני כמה היו יעקב ועשיו? בני 63. מאז עד עכשיו הוא השתדרג כבר, לא? איך אני אכנס? אבא ימשש אותי והבאתי עליי כללה ולא ברכה. מה אומרת לו רבקה אמנו? עליי כלילדך בני, הכל עליי. אתה תיכנס ואתה תתברך. אני רוצה שהברכות לא יגיעו רק אליך. הברכות האלה בעצם ישמשו את כל עם ישראל לאורך כל הדורות. ופה באמת צריכים לעמוד בסייעתא דשמיא על כמה נקודות. שאלה ראשונה, יצחק אבינו מברך לכתחילה את מי? את עשיו. הוא ידע שיעקב ושתם יושב אוהלים.
הוא ידע שיעקב ישתם יושב אוהלים. אתה שומע אותו כל היום יושב בבית ומזמזם, לומד דברי תורה, חוזר על הגמרות, הכל זמזומים של קדושה, הכל ככה ניגונים של תורה. לא עדיף שתברך את יעקב אבינו מאשר תברך את עשיו? למה לכתחילה אתה מברך את עשיו הבן הגדול? שאלה שנייה, איך שיצא יעקב אבינו אחרי שהוא קיבל את הברכות, והי זה יוצא וזה נכנס. יעקב אבינו יצא, עשיו הרשע מה קרה לו? נכנס. כותבת התורה, ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, ויומר, מי איפה? הצד צייד. גם ברוך יהיה. ואהב אלי ואוכל מכל, גם ברוך יהיה. ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד. למה נחרד יצחק? מה קרה? ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד. לא התבלבל, לא פתאום מה אמר סדרו אותי. הוא נחרד חרדה גדולה, למה? אומר רש"י, במקום שראה גיהינום פתוחה לפניו. ראה מתחת רגליים של עשיו, ראה גיהינום פתוחה מתחתיו. אז בעצם מבין יצחק שמהשמיים סיבבו, שהוא יברך את יעקב ולא יברך את עשיו, כי עשיו באמת לא ראוי לברכה. למה? גיהינם פתוח לפניו, איזה ברכות לברך אותו? אם ככה נשאלת השאלה, אם מהשמיים גילו ליצחק אבינו שעשיו לא ראוי לברכה, למה גילו לו את זה רק אחרי שהוא ברך את יעקב אבינו? היו מגלים לו את זה מתי? לפני שהוא מתחיל לברך אותם, יגידו לו, יצחק אבינו, תשמע, יעקב ראוי לברכה, עשיו לא ראוי לברכה. לא ככה עשו. מה עשו? מהשמיים גילו לו שעשיו לא ראוי לברכה, רק אחרי שהוא ברך את יעקב. זאת אומרת שהיה פה עניין מיוחד שיצחק אבינו יברך את יעקב אבינו והוא לא ידע שהוא מברך אותו. ורק אחרי שהוא ברך אותו, אז בעצם הוא אומר גם ברוך יהיה. מה זה גם ברוך יהיה? אל תחשבו שברכתי אותו, לא מדעתי, אז עכשיו אני אומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד כי זה ברכות לבטלה. לא, גם ברוך יהיה. אפילו שברכתי אותו בהתחלה שלו בכוונה, אני מכוון עכשיו למה? לחזק את הדברים שלי. אז אם מהשמיים מודיעים לו שעשיו לא ראוי לברכה, למה הודיעו לו את זה רק אחרי שהוא ברך את יעקב אבינו? למה לא? הודיעו את זה לפני, היה מברך את יעקב בכוונה תחילה. קושייה שלישית ואחרונה, אנחנו רואים שהברכות שבירך יצחק אבינו את עשיו מתקיימים עד עצם היום הזה, נכון? כמו שאמרנו, על חרבך תחיה וכו' וכו'. אבל גם הברכות שהוא בירך את יעקב, אנחנו לא רואים שזה מתקיים אצל בני יעקב, זה מתקיים דווקא אצל בני עשיו. מה בירך אותו? ויתן לך אלוהים מיטה לשמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים, ישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך. איפה נמצאת ארץ דגן ותירוש? איפה נמצאת תל השמיים ושמני ארץ? פה? בארץ ישראל? פה אולי לא תל השמיים, פה זה טיל השמיים, לא? אתה יושב פה כל היום טילים עפים על הראש שלך. ויתן לך האלוהים מטיל השמיים. תל השמיים יתברך יעקב אבינו? איזה תל השמיים? כל היום לחץ, אזעקות, מלחמות, הרוגים, פצועים, דריסות. זה תל השמיים, בניינים גבוהים. לכו לקטר, לדובאי, לכל המקומות האלה, תראה איזה יופי, איזה בניינים, איזה כבישים, איזה רווחה כלכלית, איזה רוגע. אז לא רק הברכות שהתברך עשיו הרשע מתקיים בזרעו, גם הברכות שהתברך יעקב אבינו לא מתקיים בזרעו של יעקב. ומי זה מתקיים? בזרעו של עשיו. אז בשביל מה כל המלחמה הזו שעשתה רבקה אמנו, שים את האורות, את הגדיי העיזים עליך, הלבישה אותו את בגדי עשיו החמודות, בשביל מה? בלאו הכי הברכות לא מתקיימות בזרעו, ומתקיים הברכות שהוא יעקב בירך, שיצחק בירך את יעקב, מתברך בעשיו, בבני עשיו. אז על מה כל המהומה הזאת? טוב, נתחיל עם הקושייה הראשונה. מה הייתה הקושייה הראשונה? למה יצחק אבינו לכתחילה הולך ומברך את מי? את עשיו, הרי יעקב אבינו היה ישתם יושב אוהלים. אז התשובה היא פשוטה, כי יצחק אבינו, מה כותבת התורה? ויאהב יצחק את עשיו כי צייד בפיו. היה צד את אבא שלו בפה בקושיות, שואל אותו כל מיני קושיות של דקדוקי הלכה. מה הוא שואל אותו? אבא, כיצד מעשרים את הטבל? כיצד מעשרים את המלח? תראה איזה צדיק. הוא לא שואל אותי שאלה בהלכות שבת, בהלכות בשר וחלב, בהלכות... הוא כבר הגיע לדקדוקים של הלכות מעשר, לא? זאת אומרת שכל הלכות שבת פשוטות לו. כל הלכות בשר וחלב, כל הלכות תערובות, הכל כמן דמנח בכיסטה, הכל כאילו מונח בכיס שלו. הוא הגיע כבר לדרגה של דקדוקים בהלכות מעשר.
תראה איזה צדיק עשיו הרשע. כי צייד בפיו, היה צד את אבא שלו בדברים. ויותר מזה, למה הוא שאל אותו דווקא על הלכות מעשר? למה הוא לא שאל אותו על הלכות שעטנז, הלכות כלאי בהמה, הלכות תומעת מת? יש כל מיני הלכות ככה, אתה יודע, שלא נגישים לאנשים כל היום. ואז גם אבא היה רואה איך עשיו מדקדק בהלכה, דק היטב היטב הדק. למה שאל אותו דווקא הלכות מעשר? תראו, עשיו הרשע לא סתם שאל אותו דווקא בהלכות מעשר. הוא ידע איפה שאפשר לצוד את יצחק הכי חזק, זה דווקא בהלכות מעשר. למה? כותב לנו הרמב״ם, נוח הוסיף על אדם הראשון. אדם הראשון עד זמן נוח היה מותר לאכול עבר מן החי, נכון? נוח הוסיף על אדם הראשון שבזמנו של נוח היה אסור כבר לאכול עבר מן החי. הגיע אברהם אבינו, הוא הוסיף, היה איסור עבר מן החי בזמנו של אברהם אבינו מנוח. אברהם אבינו הצטווה גם כן במצוות מילה ותיקן תפילת שחרית. הלאה. הגיע התור של יצחק אבינו, כותב הרמב״ם, יצחק יפריש מעשר ותיקן תפילת מנחה. לכן כתוב בפסוק, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, ויברכהו אדוני. אין ליצחק אבינו מה לעשות, הולך סופר כמה שערים הוא מצא, אין הברכה שרויה אלא במה? בדבר הסמוי מן עין. אז בשביל מה אתה הולך סופר, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, בשביל מה אתה סופר את 100 שערים? אלא, מי הראשון שיפריש מעשר בעולם? יצחק אבינו. לכן באה התורה וכותבת לנו שיצחק אבינו מה עושה? וימצא בשנה ההיא 100 שערים, וספר 100 שערים, למה? כדי להפריש את המעשר. אז הראשון שיפריש מעשר בעולם מי היה? יצחק אבינו. שבת הבאה נקרא גם כן אצל יעקב אבינו, אם נתון תיתן, יעקב אבינו נודר נדר לקדוש ברוך הוא, וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. למה? אבא שלי מה תיקן? את העניין של המעשר, אני ממשיך דרכו. עכשיו שימו לב, יש חכם שחיבר ספר בהלכות שעטנז לדוגמה. עכשיו הטלפון של הרב מצלצל במשך כל היום. זה שואל אותו שאלה כזו, זה שואל אותו בריבית, זה שואל אותו בתארת המשפחה, זה שואל אותו בבשר וחלב. תאר לעצמנו שבמשך היום מישהו מתקשר לרב. מה שכתבת בספר בעמוד למד, את ההבאת שם את הרשב"א, אני יש לי מה להקשות על זה. הרי מה שהרשב"א שהבאת זה לא דומה לדין של שעטנז שכתבת בהלכה. הרב שאלו אותו באותו היום 10 הלכות, 20 הלכות. מאיזה שאלה הוא הכי שמח ששאלו אותו? על מה הוא הכי שם דגש? על מה שיקשו עליו. למה על מה שיקשו עליו? לומדים את התורה שלי בכוללים, לומדים את התורה שלי. אז התורה שלי חביבה יותר מכל התורה. הכל חביב, אבל חביב בעיני יותר הלכות שעטנז. למה? כל מקום שאני הולך, אני דורש שעטנז, אני מעורר על העניין הזה. אנשים לומדים בספרים שלי, הנה, בדף למד כתבת ככה, פה כתבת ככה. דבר שזה התורה שלי, אז אני חביב בעיני יותר. עשיו הרשע ידע, מי יפריש מעשר הראשון בעולם? יצחק אבינו. אז הוא בא ולא שואל אותו אם מותר סלייסר בשבת או אסור סלייסר בשבת. הוא בא ושואל אותו על התורה שלו. מה זה היה התורה של יצחק אבינו? מעשר. אז הוא בא ושואל אותו, אבא, מה שתיקנת מעשר, מה התכוונת? את המלח כצד מעשרין, את הטבל כצד מעשרין. יצחק אבינו אומר, תראה איזה בן מיוחד יש לי, הוא דן בתורה שלי, הוא עושה אוזניים לתורה שלי. אם הוא דן בתורה שלי, זה חביב עליי יותר משאר הקושיות ששאלו אותי במשך כל היום. ויאהב יצחק את עשיו כי צייד בפיו. לכן הוא בירך קודם כל את מי? קודם כל בירך את עשיו. אז מהתירוץ הזה משמע שיצחק אבינו היה בטוח שעשיו מה? צדיק וחסיד, מדקדק בהלכה. אבל אם נעיין טיפה יותר, נראה בדיוק להפך. שיצחק אבינו ידע את המעשים שלי, של עשיו הרשע. הרי הוא שומע בבית כל היום את יעקב יושב ולומד, חוזר על הגמרות, חוזר על המפרשים, ועשיו רק צועק. הוא רואה את הדיבור של יעקב אבינו, דברי החכמים בנחת נשמעים, והוא רואה את הדיבור של עשיו, של איש יודע ציד איש שדה. אז מה, אם הוא שאל אותך שתי שאלות, כיצד מעשרים את הטבל, כיצד מעשרים את המלח, אתה חושב שהוא נהיה צדיק גדול? פוך, אם הוא שואל אותך שאלות כאלה, סימן שהוא בא להסתיר משהו, סימן שהוא בא לחסות על משהו. למה יעקב אבינו לא שואל שום שאלה? ידע יצחק אבינו מי זה עשיו, באמת, ולכן דווקא הוא התפלל עליו. מה הכוונה? בספר דיברות שלמה כותב, אם אנחנו רואים
שיש מילה אחת שיצחק אבינו חוזר על עצמו במהלך מסירת הברכות ממנו ליעקב אבינו. הוא לא ידע שזה יעקב, הוא היה בטוח שזה עשיו. יש מילה שיצחק חוזר עליה כל כמה מילים, אומר את אותה מילה, וחוזר וחוזר וחוזר. איזה מילה? בני. כל מילה שנייה שלו בדוסיח שלו עם יעקב, מה הוא אומר? בני. בפעם הראשונה, איך שנכנס אליו יעקב אבינו בלבוש עשיו, שואל אותו יעקב אבינו, שואל אותו יצחק אבינו, מי אתה? בני. הנה, פעם ראשונה. הרי זה אומר לו יעקב אבינו שהאוכל מוכן. מה אומר לו יצחק אבינו? מדוע, מה זה מיירתה למצוא? בני. הנה, פעם שנייה הוא חוזר על המילה בני. אני יודע שכבר אתה הבן שלי, לא? עוד הפעם. מה זה מיירתה למצוא בני? הרי זה אומר לו יצחק, גשנה והמושכה בני. אתה זה בני עשיו? אם לא. הנה, כבר ארבע פעמים אתה רואה שהוא אומר לו את המילה בני. אחר כך, אחרי שהוא ממשש אותו, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו, מה הוא שואל אותו? אתה זה בני עשיו? פעם חמישית. ויומר אני. ויומר הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. אחרי זה אומר לו יצחק, הגיש עלי ואוכלה מצד בני, פעם שישית, בעבור תברכך נפשי. ואחר כך מבקש ממנו יצחק, גשנה ושקה לי בני, בוא תתקרב, אני רוצה לנשק אותך, ושקה לי בני. ואחרי שהוא מריח את הריח של גן עדן שנכנס עם יעקב אבינו, מה הוא אומר לו? ראה ריח בני כריח השדה אשר ברכו אדוני. שמונה פעמים הוא חוזר על המילה בני. אתה מדבר דו שיח עם בן אדם, שמונה פעמים אתה חוזר על השם שלו. אדם מדבר עם אבא שלו, חוזר שמונה פעמים בארבע חמש משפטים על המילה בני, אבי, אבי. אמרת לו, אתה יודע שאתה מדבר עם אבא, אתה יודע שאתה מדבר עם הבן, בשביל מה כל רגע? בני, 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 בשביל מה שמונה פעמים בני? אומר הדיברות שלמה, יש בגמרא במסכת סוטה, בדף יוד עמוד בית, הגמרא כותבת, אחרי שנהרג אבשלום, מי היה אבשלום? בנו של דוד המלך. מזמור לדוד, בבורחו מפני אבשלום בנו. אבשלום היה רודף אחרי דוד המלך, אבא שלו, כדי להרוג אותו. באו נערי יואב ומה עשו? נערי יואב והרגו אותו, הרגו את אבשלום. כששמע דוד המלך שאבשלום מת, מה התחיל לעשות? התחיל לבכות. ושמונה פעמים הוא אומר את המילה בני. בני אבשלום, אבשלום בני, בני בני. שמונה פעמים הוא אומר את המילה בני. שואל את הגמרא בסוטה, למה צריך להגיד שמונה פעמים את המילה בני? כואב לך שהבן נפטר, נכון? זה צער גדול. למה אתה מזכיר דווקא שמונה פעמים? למה אתה לא מזכיר 12? למה לא 4? מה העניין בשמונה פעמים שאתה מזכיר את המילה בני? 7 פעמים כדי להעלות את הנשמה שלו מאיפה? משבע מדורי גיהינם. אז כל פעם שהוא היה אומר לו בני, היה מעלה אותו דרגה אחת. פעם שמינית למה? למה פעם שמינית? אומרת הגמרא שתי לשונות. איקא דאמרי, כדי לחבר את ראשו עם גופו. הרי בשעה שנערי יואב הרגו את דוד המלך, מה עשו? קרתו את ראשו, זרקו את ראשו בצד אחד ואת הגוף לצד השני. כשאומר דוד המלך בני, הראש בא והתקרב, התחבר ביחד לגוף. בשביל זה הוא אמר פעם שמינית את המילה בני. תירוץ ראשון בגמרא, תירוץ שני בגמרא, אתה יודע למה? נכון שהוא הוציא אותו משבעת מדורי גיהינם, אבל עכשיו צריך להכניס אותו לאיפה? לחיה, להביאו לחיה העולם הבא. לכן הוא אומר פעם שמינית את המילה בני, כדי להכניס אותו לחיה העולם הבא. בשביל זה צריך להיות דוד המלך. תהיה דוד המלך, אפשר לעשות. אומר הדיברות שלמה, יצחק אבינו שומע את הקושיות של עשיו הרשע. אבא, כיצד מעשרים את הטבל? כיצד מעשרים את המלח? מה הבעיה? איך מעשרים עגבניות? תעשר גם. איך מעשרים גויאבה? תעשר אותו דבר. אתה בא אליי עם שאלות כאלה מתחת לאדמה, לפעמים כתוב, היזהרו ממי? היזהרו מן הצבועין. אל תהי חסיד הרבה, אל תהי צדיק הרבה. אתה בא ושואל כל מיני שאלות, אתה יודע, שאלות גבוהות. בוא, אדם שבא וישאל אותך שאלה, רגע, אני יכול לברך ברכות השחר או לא יכול לברך ברכות השחר עכשיו? אתה יודע, איזה סגנון של שאלות פשוטות, הבן אדם הזה אולי גם לא יתפלל בבוקר, לא? ואדם בא ושואל אותך איזה שאלה, אתה יודע, ככה מאבן העזר או מיורה דעה, זה בן אדם רציני. זה אם אתה מכיר אותו כאדם רציני, אז אתה יודע מהשאלה שלו שהוא רציני.
אבל פתאום בא בן אדם, תופס אותך באיזה נקודה, וחזות פניו החיצונית, יעקב, יצחק אבינו אמנם לא היה רואה, אבל היה שומע את השיח של עשיו בבית, אני יודע מהקושיות שאתה שואל, אני יודע מי אתה, אתה בא לחסות באמת על המציאות שלך. לכן אומר יצחק אבינו, אני רוצה לברך קודם כל את מי? לפני שהוא נפטר, אני רוצה לברך את שתי הילדים שלי, אבל קודם כל את מי אני רוצה לברך? את עשיו. יעקב אבינו לא זקוק לברכה, יעקב אבינו מה היה מגן עליו? איש תם יושב אוהלים, התורה הגון נהגנה ויצאו למצלה. מי צריך ברכה יותר? עשיו. לכן שמונה פעמים הוא אומר לו את המילה בני, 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 שמונה פעמים. למה? אני לא יכול לברך אדם רשע. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף באותו היום כמה עבירות עבר. חמש עבירות קשות. הוא כבר שקוע בתוך הקליפות בשבעת מדורי גיהינם. לכן אמר יצחק אבינו שמונה פעמים את המילה בני. כדי להעלות אותו משבעת מדורי גיהינם ולהביא אותו לחיי העולם הבא כדי שיזכה לברך אותו. שיוכל לברך אותו. אבל מי תרפד את העסק בינתיים? במקום שהעשיו ייכנס, מי נכנס? יעקב, ואז יעקב זכה בברכות. אז הוא התכוון לעלות את מי? את עשיו, אבל בפועל זה היה יעקב, אז לא צריך לעלות אותו לשום מקום. הוא לא ידע שזה יעקב. מצוין. אז הנה יש לנו שתי תירוצים למה יצחק אבינו מברך קודם כל את עשיו. או שהוא ידע, או שהוא חשב שהוא תלמיד חכם מסגנון השאלות שלו, או בדיוק להפך, מסגנון השאלות שלו, הוא הבין שזה בא לחסות על משהו, בוא, אתה זקוק לברכה יותר מיעקב אבינו, לכן הוא בירך אותו קודם. ועכשיו נבוא, בעזרת השם, לקושייה השנייה. נו, מה הייתה הקושייה השנייה, רוני? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. או, אם מהשמיים הודיעו לו שהעשיו לא ראוי לברכה, למה הודיעו לו את זה מתי? אחרי שהוא ברך את יעקב. היו מודיעים לו את זה לפני, ואז יצחק אבינו היה מברך את יעקב בכוונה תחילה. מי שעונה תשובה על הקושייה הזו, זה הזוהר הקדוש בפרשה שלנו, דף קוף למתת עמוד א', אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא סיבב בכוונה תחילה, שיצחק אבינו יברך את יעקב, הוא לא ידע שזה יעקב. למה? אם הוא היה יודע שזה יעקב, הוא היה מברך אותו על דעתו, על דעת יצחק אבינו. ברגע שהוא לא ידע שזה יעקב, הוא בירך אותו על דעת השכינה. מה הכוונה? בואו נסביר. תראו, יצחק אבינו, מה המאפיין שלו? מה המידה של יצחק אבינו? גבורה. גבורה ודין, נכון? יצחק אבינו, פחד יצחק. יעקב אבינו, מה המידה שלו? תפארת. רחמים. רחמים ממתק את הגבורה. שבת הבאה אנחנו נקרא על יעקב אבינו שהוא חולם על הסולם, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. מה כתוב שמה בפרשה? והנה אדוני ניצב עליו היומר. והנה י' כבב כניצב עליו. מה זה י' כבב כרחמים או דין? רחמים. למה נגלה אליו בשם רחמים? כי יעקב אבינו המידה שלו מה היא? מידת רחמים. והנה אדוני ניצב עליו היומר. יצחק אבינו זה גבורה, יעקב אבינו זה רחמים. עכשיו, יצחק אבינו, שהוא בירך את יעקב וייתן לך אלוקים, איך בירך אותו? בדין או ברחמים? למה בדין? הוא לא ידע מזה, הוא היה בטוח שזה עשיו. איך הוא בירך אותו? בדין או ברחמים? אז בואו נראה את הלשון של הפסוק, וייתן לך האלוקים. מה זה אלוקים? דין או רחמים? דין. בירך אותו במידת הדין, אומר רשי במקום, מה זה אלוקים דין? וייתן לך הקדוש ברוך הוא. לא, הוא לא אמר וייתן לך הוויה, וייתן לך האלוקים. אלוקים זה דין. אם אתה ראוי אתה תקבל את הברכות, אם אתה לא ראוי אתה לא תקבל את הברכות, זה בדין. אבל מצד שני, בואו נספור את המילים, וייתן לך האלוקים מטל השמיים ומשמני הארץ עד מברכך ברוך, כמה תיבות יש לנו? 26. מה זה 26? שם הוויה. אז איך בירך אותו? בירך אותו בשם אלוקים או בשם הוויה? אומר בעל הטורים, אם תספור את המילים מי וייתן לך עד מברכך ברוך, יצא לך 26 תיבות. למה? ללמדנו כי בירכו בשם הוויה הנכבד. בירך אותו בשם הוויה, לא בשם אלוקים. ככה גם כותב המגלה עמוקות. אם תספור את התיבות, יהיה לך 26, והוא מוסיף על זה עוד רמז. וייתן לך, איזה אות מתחיל? וו. מברכך ברוך, האות האחרונה מהי? כף סופית. וו וכף, כמה ביחד? 26. בירך אותו באיזה שם? בשם הוויה.
יש הבדל גדול אם הוא ברך אותו בשם הוויה או בשם אלוקים. אם הוא ברך אותו בשם אלוקים, אז ויתן לך אלוקים. אם יעקב ראוי, מה יעשה? ייתן לו. אם יעקב לא ראוי, לא ייתן לו. אבל אם בירך אותו בשם הוויה, מה זה שם הוויה? רחמים. אז בין אם הוא ראוי, בין אם הוא לא ראוי, ייתן לו. אז איך בירך אותו? בהוויה או באלוקים? נהיה פה סיפור עכשיו. מה התשובה? אומר הזוהר הקדוש, בכוונה העלימו מיצחק אבינו שהוא מברך את יעקב, שהוא היה בטוח שהוא מברך את מי? את עשיו. למה? אם היה יודע יצחק אבינו שיעקב הוא המתברך, איך הוא היה מברך אותו? ויתן לך אלוקים. למה? כי יצחק אבינו המידה שלו איזה מידה היא? גבורה. אז הוא היה מברך באיזה שם? בשם אלוקים. אבל הוא לא ידע שזה יעקב, הוא חשב שזה עשיו, הוא בירך אותו בשם אלוקים. אבל באמת בפועל מי זה היה? זה היה יעקב. לכן מהשמיים שמו בפיו של יצחק אבינו כמה תיבות? 26 תיבות, כדי שיעקב אבינו יתברך מדעת השכינה בשם הוויה, ולא יתברך ממה? בשם אלוקים. לכן מתי גילו ליצחק אבינו שעשיו לא ראוי לברכה? רק אחרי שהוא ברך את יעקב. שאלנו, למה לא הודיעו לו את זה לפני? ואז הוא היה מברך את יעקב בשם, הוא היה מברך את יעקב בכוונה תחילה? לא. אם הוא היה מברך את יעקב בהתחלה, ויתן לך אלוקים, אז זה בדין. אם היינו ראויים, היינו זוכים. אם לא היינו ראויים, לא היינו זוכים. אבל ברגע שהוא חשב שהוא מברך את עשיו, ובירך אותו בשם אלוקים, מהשמיים שמו בפיו כמה תיבות? 26 תיבות. כיוון שיעקב מידתו רחמים, אז בירך אותו באמת בשם הוויה, בין אם ראויים, בין אם לא ראויים, עם ישראל יזכו לברכות. ככה מתרץ הזוהר הקדוש. גם בדין הוא ראוי, הוא ראוי אם עושים רצונו של מקום, נכון? אם עושים רצונו של מקום, ראוי. אבל עכשיו הוא בירך אותו ביוד כבב כשמה, גם אם לא ראוי, זוכה לטל השמיים ומשמני הארץ. ופה אנחנו מגיעים לקושייה השלישית והאחרונה, איפה נמצא טל השמיים ומשמני הארץ? הרי אם עד עכשיו היינו שואלים למה אין לנו פה לא טל השמיים ולא משמני הארץ, מה היינו אומרים? כנראה אנחנו לא ראויים. אם נהיה ראויים, יהיה לנו טל השמיים ומשמני הארץ. אבל מה ראינו בתירוץ עכשיו? שהוא בירך אותו באיזה שם? הוויה. זאת אומרת שגם אם הוא לא ראוי, גם אם עם ישראל לא ראויים, אז הם צריכים לזכות לטל השמיים ומשמני הארץ. אז מתחזקת עכשיו הקושייה, איפה טל השמיים ואיפה שמני הארץ? אמרנו טילים יש לנו בשפע, אבל לא רואים לא טל השמיים ולא משמני הארץ. היוקר יאמיר, קשה לחיות, מבחינה כלכלית קשה לחיות. איפה טל השמיים ושמני הארץ? יש אוכל טוב, יש גם תשלומים טובים, אתה יודע, נותן שלק הצמר. איפה טל השמיים ושמני הארץ שהקדוש ברוך הוא הבטיח ליעקב אבינו? למה זה יתקיים אצל הבנים של עשיו? למה זה לא יתקיים אצלנו? למה אדם צריך לשלם משכנתה עד גיל 60? ובסוף הוא גר לך באיזה בניין עם שיכונים, של שיכונים, לא? איפה טל השמיים? איפה בריכה? איפה דשא? מרחבים? טל השמיים, זה הוא בירך אותו. בשביל מה צריך את כל הדברים האלה? שיוכל לשבת ברוגע, לשבת ללמוד תורה. או לך תיקח גמח מפה, תחתן את הילד הזה, זה קשה וזה קשה. לא, ייתן לך, ליעקב אבינו, אפילו אם הוא לא ראוי. אז איפה טל השמיים ומשמני הארץ? אומר הזוהר הקדוש, בפרשה שלנו גם כן, בדף קוף מם ג', אומר הזוהר הקדוש, יעקב אבינו ויתר על כל הברכות האלה, שלא יתקיימו בעולם הזה, שיתקיימו כולם איפה? רק בעולם הבא. אני קורא את הלשון של הזוהר. רבי יהודה אומר, כולה בזימנה דייתה מלכה משיחה. כל הברכות האלה יהיו מתי? בזמן שיבוא המשיח, כדכתיב. וישתחוו לו כל מלכים, כל גויים יעבדו. איפה כתוב הפסוק הזה? בתהילים, כן? וישתחוו לו כל מלכים, כל גויים יעבדו. מתי ישתחוו לעם ישראל כל הגויים? מתי כל הגויים יעבדו את עם ישראל? מתי זה יהיה? זה יהיה בזמן? זה יהיה בזמן של המשיח. בזמן של המשיח וישתחוו לו כל גויים, אז אנחנו נזכה לטל השמיים ומשמני הארץ. לא אמר יעקב אבינו אני תורם את זה לבני עשיו, לא, אני מוותר על זה בעולם הזה, אני רוצה שהבנים שלי יקבלו את זה לעתיד לבוא. למה? כי לעתיד לבוא העולם, איזה עולם הוא? נצח. ואז יהיה לנו בעזרת השם טל השמיים ומשמני הארץ. מתי? יהיה לנו לנצח. תראו בספר קדושת לוי, כן? בספר קדושת לוי
הוא כותב, אחרי שיעקב אבינו יצא, נכנס עשיו, יצחק נחרד, הוא הבין שמה? הוא הבין שבעצם לקחו לו את הברכות שלא כדין. מה אומר יצחק אבינו? גם ברוך יהיה. שואל הקדושת לוי, מה זה גם ברוך יהיה? מה פירוש גם ברוך יהיה? מה המשפט הזה? הוא מסביר דבר יפה, על פי מה שכותב לנו רבנו הארי בליקוטי תורה. אנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. מה פירוש הפסוק הזה? והיה השם למלך על כל הארץ. מתי? לעתיד לבוא. ביום ההוא, מתי זה ביום ההוא? לעתיד לבוא, יהיה אדוני אחד ושמו אחד. י' כ' ו' כ', לעתיד לבוא, מתי שיהיה את הגאולה, יתעלה שם הדרו ברוך הוא. במקום שהקדוש ברוך הוא יקראו לו י' כ' ו' כ', איך יקראו לו? י' כ'. אומר רבנו הארי, ביום ההוא יהיה אדוני. י' כ' ו' כ', יתעלה לאיזה שם? יהיה. מה זה יהיה? י' כ'. מתי יהיה שם י' כ' י' כ'? לעתיד לבוא. אומר הקדושת לוי, כששומע יצחק אבינו, כשמבין יותר נכון יצחק אבינו שלקחו לו את הברכות שלו כדין, מה הוא אומר ליעקב אבינו? גם ברוך יהיה. יהיה. מה זה גם ברוך יהיה? מתי הוא יהיה ברוך? כשיהיה שם הקדוש ברוך הוא בעולם י' כ' י' כ'. גם ברוך, מתי גם ברוך יהיה? מתי שיהיה שם י' כ' י' כ' בעולם? אז הנה, תירצנו את הקושייה הראשונה, את הקושייה השנייה, את שלושת הקושיות תירצנו. אבל אומרים המפרשים עוד לקח אחד שאנחנו לומדים מהפרשה שלנו. היום הורים נולד להם ילדים, בן בת. בציבור הרחב מחפשים שמות, כולם מחפשים שמות, אבל בדרך כלל בציבור הרחב מחפשים כמה שהשמות יותר משונים. כמה שהשמות יותר משונים, יותר יפים, לא? אתה לא יודע אם זה ספק אדם, ספק בעל חי, זכר, נקבה, טומדום, אתה לא יודע מי עומד לפניך, לא? השם זה בעצם המהות של האדם. בואו נראה. עשיו הרשע נולד, ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. מי קרא לו עשיו? כולם. למה כולם קראו לו עשיו? עשוי, גמור, שלם, מוכן, נגמר שערו כגדול בשנים. עם זקן אמרנו, לא? עשוי, אין לו כבר מה לחכות, כולו כבר שעיר. יעקב אבינו ואחרי כן יצא אחי וידו אוחזת במה? בעקב עשיו ויקראו שמו יעקב. רגע, יעקב מלשון מה? לשון עקב, אז תקרא לו עקב. ואם עשיו מלשון עשוי, אז תקרא לו עשוי. לעשיו אתה קורא עשיו, לוקח לו את היוד, ויעקב במקום עקב, אתה קורא לו יעקב. יעקב היה צריך להיות עקב, ועשיו מה היה צריך להיות? עשוי. אומר רבי יוסף חיים, באמת ככה היה צריך להיות השם של עשיו. אומר הקדוש ברוך הוא, שתי אותיות מהשם שלי יהיו בשם של הרשע הזה, ויוד יהיו בשם שלי, בשם של הרשע. ויעקב אבינו לא יהיה לו שום שם מהשם שלי. לקח הקדוש ברוך הוא את האות יוד של העשוי, העביר אותו לאיפה? לעקב. ועקב מה נהפך להיות? יעקב. ועשוי נהפך להיות עשיו, חזק ובואו. לעתיד לבוא, ייקח לו הקדוש ברוך הוא גם כן את האות וו לעשיו. ויעקב אבינו, איך יקראו לו? יוד עין קוף וו בית. יעקב, מלא. מה יישאר מעשיו? אש. מה התפקיד של האש? מה התפקיד? מה עושה האש? מזיק לבגדים. אומר הבן איש חי, איזה בגדים הוא יזיק? לבגדי עשיו החמודות. הוא היה מתגאה, אני מכבד את האבא עם בגדים מיוחדים, אתה לא מכבד אותו. לעתיד לבוא, אש יאכלם, יאכל את הבגדים שלו ולא יישאר מאומה מבני עשיו. יעקב מלשון עקב, עשיו מלשון עשוי. יש בגמרא במסרת בבא קמא בדף סמכי עמוד א', הגמרא כותבת, שור בן יומו, מה נקרא? שור. בא בן אדם שמח, מה קרה אתה שמח? נולד לי שור. לבעלי הרפתות זה משמעותי בשבילהם, לא? טוב, שהשור בן שלוש, איך קוראים לו? עושים לו חלקה, לא? למי עושים חלקה? לשור. שהוא בן עשר, השור שלי חולה. שהוא מתחתן, השור התחתן. כשהוא מת,
השור מת. איך הוא נולד? נולד שור. נולד, שור מת שור. עשיו, זה בדיוק ככה. עשוי, מוכן. נגמר שערו כגדול בשנים. איך שהוא נולד, הוא נהפך להיות שור בן יומו. זה בני עשיו. אין להם איפה לגדול. אין להם איפה להתקדם. הוא בגיל 10 חופר מנהרות, לא? בגיל 20, גם חופר מנהרות. בגיל 50, גם חופר. זה כל החיים שלו, הוא נולד לחפור. תקדם משהו, הוא יודע לחפור בשיטה עיוורת אפילו, לא? הוא נהיה אומן כבר. שור בן יומו, מה נקרא? נקרא שור. עם ישראל לא ככה. עם ישראל בני יעקב אבינו. יעקב אבינו מה הוא? עקב. למטה, קו אפס, לא נולדת גאון, לא נולדת יודע את כל השס, את כל ההלכות, נולדת לא יודע כלום, מעקב, אפס. מתחיל ללמוד, לומד, עוד דף, עוד גמרא, עוד שורה, עוד הלכה, עוד שיעור, עולה ועולה ועולה, עד שאתה נהפך להיות, מה אמרנו? יעקב יש לו שתי שמות, מה עם שתי השמות שלו? יעקב מלשון עקב, והשם השני שלו איך הוא? ישראל, מה זה ישראל? שר אל. יעקב אבינו לא נולד צר, יעקב אבינו נולד עקב, וידו אוחזת בעקב, קו אפס. יעקב אשתם יושב אוהלים, לומד עוד יום ועוד יום, עוד שורה ועוד שורה, מעקב הוא עלה וגדל, ונהפך מה להיות? נהפך להיות צר אל. אדם שלא לומד תורה, אדם שלא קובע עיתים לתורה, אדם שלא שואף לעלות ולהתעלות, בעצם הוא חי חיים של מה? חיים של שור. הוא בא לבית כל יום, אותו דבר. בא, פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים. יאללה, יושב, אוכל, רואה משהו, מדבר, מביא חברים לבית, אוכלים, שותים, לשון הרע, רכילות, הולכים לישון, הוא נשאר רקני וחוזר חלילה. היום הוא מזמין, מחר הוא מוזמן, וכל יום הוא מוצא לו גם כן איזו אסיפה, איזו תעסוקה ללילה. מה התקדמת מבחינה רוחנית? שום דבר. שור בן יומו קרוי שור, הוא לא עולה, הוא לא שואף. זה גוי. מי שלא מתקדם, מי שלא שואף, הוא חי חיים של שור, זה עשיו, עשוי. אנחנו מה? בני אברהם, יצחק ויעקב. תמיד אתה רואה שהבן אדם מוסיף, מנצל עוד דקה ועוד דקה ועוד דקה, ככה עולה ומתעלה. היום אנשים, יש את כל המדיה היום. אנשים נוסעים בדרכים, אנשים עובדים מחוץ לעיר, בתוך העיר, יש נסיעות, נוסעים לחתונות. כמה בדרכים אדם יכול לנצל את הזמן שלו? היום אתה לא צריך לקחת קסטה כמו פעם ולהכניס את זה ולהפוך באמצע הנסיעה. היום אתה יכול ללחוץ על כפתור, יש לך דרשות עד ביאת המשיח, לא? ועד בכלל. הרב הזה אתה אוהב, הרב הזה אתה אוהב יותר. שים איזה רב שאתה אוהב, יש לך הכל בלחיצת כפתור. אנשים במקום לשמוע כל היום חדשות, עוד הפעם, שנה וחצי אותם חדשות, אותו דבר, מצאו פיר, מצאו מנהרה, ככה, הכל חוזר חלילה. לא יוצא מזה שום דבר. אתה מנצל את הזמן לרגעים, תבחננו, אומר הנביא. מהרגעים הקטנים, אדם יכול לצמוח ולעלות. אדם יושב שולחן שבת, עוד הלכה, שתי דקות. התורה מתייחסת לך לכל דקה. תראו, בפרשה שלנו, יש לנו את יעקב ועשיו שהם תאומים, נכון? שואל אתכם שאלה. אדם הולך לבקר משפחה, אישה, אחותו, מישהו שילדה תאומים. הוא שואל מי גדול, מי קטן? מי נולד קודם? זה מעניין מישהו? אולי כשבאים פעם ראשונה לבקר, אז אין הרבה מה לדבר, אז שואלים מי נולד קודם? הוא, יופי. אבל שעושים להם חלקה, זה משנה מי גדול, מי קטן? זה יצא 10 דקות קודם, זה יצא אחרי רגע, אז נכבד אותו קודם. כשעושים להם בר מצווה, זה משנה מי יצא ראשון? וכשהם מתחתנים, זה כבר מאבד את העניין. ושהם בני 40-50, זה לא ממד הזמן נאבד פה. אבל אתה רואה שהתורה לא כותבת ככה. התורה כותבת ככה, ותיקח רבקה את בגדי עשיו, בנה הגדול אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב, בנה הקטן. מה התורה רוצה להגיד לי? ותיקח רבקה את בגדי עשיו, בנה הגדול. נו, אז מה אם הוא גדול? ותלבש את יעקב בנה הקטן. כמה הפרש בין יעקב לעשיו היה? 10 דקות, רבע שעה, כמה זמן? כמה זמן היה? אפילו לא חצי דקה. ואחרי כן יצא אחיו וידו אוחזת. זאת אומרת, הוא היה תופס את היד שלו, את הרגל שלו. אז כמה זמן לקח? כמה שניות? עשיו ויעקב בני 63, התורה טורחת לכתוב לי, ותיקח רבקה את בגדי עשיו, בנה הגדול אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב,
בנה הקטן. עוד פסוק גם כן כתוב, ויוגד לרבקה את דברי עשיו בנה הגדול, ותשלח ותקרא ליעקב בנה הקטן. על חצי דקה אתה רואה שהתורה שמה דגש, בני כמה היו אמרנו? בני 63. זה משנה קטן וגדול על החצי דקה הזאת. אתה רואה שהתורה מחשיבה גם את מה? גם את החצי דקה, גם את הדקה. וזה בעצם מה שאמרנו, עם ישראל בני יעקב נולדו בעקב, קו אפס. אתה מנצל כל דקה, לומד ולומד, בשבטך בביתך ובלכתך בדרך. ככה האדם עולה ומתעלה להיות מדרגה של ישראל שר אל. מי שלא מנצל את הזמן שלו, מי שלא קובע עיתים לתורה, חי חיי שור, זה עשיו, מוכן, שלם, עשוי. אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, יעקב אבינו תמיד במגמה של עלייה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.